משפחת אלייב, שלום. שלום, שלום. And welcome to Culture Buzz. And now we switch to Hebrew. משפחת אלייב, מאיפה באה המוזיקה הנהדרת שלכם? בבקשה. אבא שלי היה זמר גדול בסמרקנד. אני נולדתי במשפחה אומנים. אמא שלי ניגנה בדוירה, מה שאני מנגן עכשיו. מיד אני למדתי מאבא, מאמא, מנגן. ומתחיל מלחמה עם גיטלר ברוסיה באותו זמן. אני נולדתי בעולם ב-32. 1932. וב-42 אמא שלי נפטרה. היא סעירה, היא היה בת 36. אני הייתי בן 9. איך אמא נפטרה? אבא שלי אהבה זמרת, היא מתחתנה, כן, הוא היה בסדר גמור. אהבה. אבל רק מוזיקאים במשפחה. רק מוזיקה. להיכנס למשפחה רק מוזיקה. מוזיקה. ואני התחלתי לעבוד בדוירה מגיל 10. למדתי לתופף על הדוירה מאמא שלי, שהייתה מתופפת מיוחדת במינה. אריאל יביא את הדוירה, כן. היא תופפה במחלות כזאת, שלא תבחינו ביד שלה. אריאל, בבקשה לנגן כמו אמא שלי. תודה רבה. מקסים. אריאל. זאת אומרת שזה בגנים. זה הכל בגנים. כן, כן, נכון מאוד. מדור לדור. מדור לדור. וככה, כך היא נגידה. אני ברגע שנגעתי בדוירה, לא יכולתי לעזוב אותה. תופפתי בכל מקום, עשיתי כל כך הרבה דבר. שהורי כבר לא יכלו לסבול, אבי גירשו אותי. אז חיפשתי מקום לנגן בו. עליתי לנגן על הגג, יצאו השכנים ואמרו, בבית אתה מפריע רק להורים, כאן אתה מפריע לכל השכונה, וגירשו אותי, לך לך, חוליגן. כל כך אהבתי לנגן בדוירה. הייתי מוכן אפילו לנגן במרטף. כשהייתי בן 10, הגיע להקת תיאטרון מתשכן לסמרקנד. שחקנים וזמרים. בלהקה היו חברים של אבא. והם באו אליני הביתה. שמעו אותי מנגן ויצא לאבי שאבא לעבוד בתיאטרון שלהם. והם ידאגו שבמקביל אלבד בבית הספר. וכך היה. קופרניה! אסרת עם ג'אנון! חלייס הלו! רדים! קלדמי! שאלה. המוזיקה היפה הזאת, כן. השירים היפים האלה, כן. הם שירים בוחרים? כן. כן. אבל בשפה אוזבקית. מעניין. כן. ככה אני גדלתי, נולדתי, וכל הזמן היה בראש שלי שאני צריך לעשות עם משפחה להקה, אומנים. ברוך השם, אני עשיתי. אני היום שמח. עכשיו עשיתי טורנה בכל העולם. עם ילדים, עם נכדים. כן, שלושה דורות על הבמה. כן. סיירתם באירופה? כן. הגעתם גם לארצות הברית? כן. אירופה, כן. לונדון. ארצות הברית? כן. נכון. ארצות הברית, היה מדהים. אפילו דיפלומות. אתה ראינו? כן. ראינו. זאת אומרת שיש הרבה אנשים שבאים לשמוע את משפחת אלייב, והם בעצם יודעים שאתם שרים מוזיקה מאוד מאוד מיוחדת שבאה מהאזור הזה של בוכרה. נכון, נכון, נכון.
מה שעוד מיוחד אצל משפחת אלייב, שלושה דורות על הבמה. זה הכי מדהים, אתה מבין. והכישרון שעובר מדור אל דור, והקול הנהדר, הקול הנפלא של סבא. אתה יודע מה אמרו? אנחנו קיבלנו תגובות בהופעה, אני שר סולואים וכולנו שרים פזמונים. הפזמונים אצלנו בהופעה זה דבר הכי חזק. שהמקהלה זה הדבר בהופעה. וקיבלנו תגובות מאנשים, ממוזיקאים בעולם, הם אמרו, חסרים קטעים, זאת אומרת, לאבא יש סולו שהוא שר, סולו אחד בהופעה. הם אמרו שמינימום עוד שיר חייבים לשמוע את אבא שר. ודאי, מינימום. ודאי. אין קול כזה. אין. וקיבלנו גם תגובות טובות. באינטרנט שלחו לאיבון, למפיקה, שלחו, אמרו, המופע של משפחת הלייב היה דבר החם, חימם לנו את הלב, ואנחנו לא יכולנו לשבת, רקדנו, והרגשנו חגיגה. ככה. זה גם הזמן לציין שאתם הגעתם לפסטיבל, בין כל ההופעות שלכם, הגעתם למקום ברוסקילדה בדנמרק, שהוא מקום מאוד מיוחד. זה היה מדהים שם. בדרך כלל לא רגילים לארח להקה כמו אלייב, והתגובות רק מראות כמה אתם טובים. אתה יודע מה? אני נשארתי צרוד אחרי ההופעה. ולמה? אנחנו הגענו, אתה יודע, יש בלנס. עושים בדיקת קווים, עושים, נגיד, איזה שני שירים מנגנים, איך זה עובד, אתה יודע, שיהיה ממש פיקס כל הסאונד, זה לא קל לעשות לנו סאונד. יש כינור, יש קנון, כלים אקוסטיים, אקורדיון, קלרנט. עוד מעט יהיה עוד כינור. בטח, הנה. ואנחנו עשינו סאונד, ירדנו מהבמה, כי הם אוהבים להתחיל בזמן. פתאום המפיקה שלנו באה ואומרת, מה אתם עושים שם על הבמה? תרדו. אני אומר, איזה במה? אנחנו כולנו פה. ופתאום אני שומע מתוך הקהל, תגדדה, וואדסקה, תגדדה, הדוסה, שיר שאבא שר. שיר של אבא. הקהל כבר הכיר את השיר. הקהל שר, אתה יודע, אלפים של אנשים. מדהים. אנשים שכולם... עשרות אלפי אנשים. כן, כולם לבושים בירוק. כולם, הגברים, ככה קרחים כאלה עם, אתה יודע, כאלה ראשים ממש מיוחדים, ואומרים, אלייב, אלייב, ונותנים מכות על הבמה, כאילו, עושים קצב על הבמה. עוד לא יצאנו, עוד לא התחלנו. לא יאומן. אני הייתי בהלם. זה באמת מיוחד. והאחיין שלי, אלן, הוא צילם את זה לפלאפון עם צביקה ואביבה. ואתה יודע, לספר את זה, זה כאילו, אני לא מאמין. אבל כשאני רואה את זה, זה פשוט מדהים. מדהים. בוא נחזור לאלו. אתה בעצם היית אומן גדול בטאג'יקיסטן. קיבלת שם את האיתורי הכבוד הכי גבוהים שאפשר לתת למוזיקאי. אתה גם הסתובבת בעולם עם המוזיקה. ההבדל הוא שאז לא הייתה משפחת אלייב. לא היה. היית סולו. כן. אני רוצה להגיד תודה רבה בטאג'יקיסטן. אם נתנו לי... אור ירוק שאני נסעתי בכל העולם באותו זמן. היה מאוד קשה, ארבע דברים, איפה באת, אתה לא תג'יק, אתה יהודי, לא אמרו לי אני לא תג'יק, אני יהודי, אתה הבנת? מאוד היה קשה. אני הייתי בכל העולם לא פעם אחד, 10 פעמים ככה, כל הזמן אני נוסע בחול, כל הזמן. פעם אחת אני נסעתי בדרום אמריקה, 8 חודשים. אריאל היה שנה ושבע חודשים. הוא היה ילד והוא נשאר בבית. כן. מתי אני חזרתי, אני אמרתי, בין שלי, בואי, בואי, בואי. הוא אמר, עשה ככה, עזרה כלי. לא הכרת אותה. לא הכרת. 8 חודשים. מדהים, מדהים. ובשלב מסוים אתה מחליט שהגיע הזמן לעלות לישראל? לא, באותו זמן אני לא הייתי מוכן. לא הייתי. אומר כדאי פשלוברי. בשלב מסוים. מגיע הרגע שאתה אומר לעצמך, הגיע הזמן? הגיע הזמן. לבוא לישראל. מתי זה היה? אני מספר. בבקשה. אני מספר. הגיע הזמן מתי הם פתחו דלת. שבא גורבצ'וב ופתח את הדלתות. כן. אם אני באותו זמן רציתי נשואה בישראל, באמריקה... היו אומרים לא.
לא היו מרשים. כן. לא היו מרשים, וגם היו מורידים את כל התואר, כן? כי אסור. אני הייתי בדרום אפריקה, אני מתחתנתי, מתחתנתי, אחרי 3 חודשים, הזמינו לי בדרום אפריקה, בשלוש חודשים, בטורנה. מרוקה, אלג'יר, טוגה, מרוקה, ברוק, אוח, אוח, ככה. אני נסעתי. באתי בגווינאה. גינאה. גינאה, כן. גינאה. גווינאה, כן, בגווינאה. ברוסית זה כאילו גווינאה. איך אומרים? גינאה. לא, בגווינאה. שם הרבה נפט יש. כן. כן. אחרי הופעה בא אצלי בחורה אחת צעירה יפה. היא 4 בחורים. מדברים, איך יופי עם ההופעה שלך, קטע שלך, אנחנו אהבנו. היא מדברת איתי ברוסי. היא דיברה ברוסית. כן, כולם יהודים. הם אמרו שהם מישראל, ראו הופעה שלנו, הם מאוד מבסודים, רצו שאני איתם ביחד, איתם ביחד, נוסעים במסעדה, אחרי הופעה. אני אמרתי, בסדר גמור, למה לא? ברחנו במסעדה, שתינו, אכלנו, והיא אומרת, אני לא מסכים, אני רוצה גם מחר באופעה. היא אומרת, טוב, האופעה שלנו היה במלון חילטון. שם אנחנו גרים, למטה האופעה, ואחרי האופעה היא אומרת, אני אהבתי אותך. מישראל! קוראים לה אליזה. אמרתי בסדר גמור, מה את רוצה? אני רוצה לקחת אותך, בורחים לארץ. לארץ. מפה. מאפריקה. אני אמרתי לא, למה? יש לך משפחה מחכה לך בבית. אני אמרתי עכשיו אני לפני 3 חודשים מתחתנתי אישה חדשה, זה חבל. חבל. אסור שתי נשים, אסור. לא, לא, אפשר, אבל עכשיו לא. במרחק של 50 קילומטר אפשר, אומרים. אלו, שמקשיבים לך, מבינים את המוטיבציה, את האהבה למוזיקה, את השורשים, את האומנות. אבל אני רוצה לשאול את אריאל, כי מה שמעניין אותי תמיד זה הדור השני. איפה המוטיבציה שלך לעזור לאבא? אני לא מכיר משהו אחר. להגשים את החלום שלו. אני לא מכיר משהו אחר. תשמע, אם עכשיו, נגיד, יש לנו הופעה, סתם לדוגמה של המשפחה, ועכשיו יבואו, לא יודעת, כל מי שאתה רוצה, שמות גדולים, יבואו ויגידו, נגיד, יש הופעה, ונגיד, אני קודם כל צריך לראות אם אין לי הופעה במשפחה. ואם יש במשפחה, זה קודם כל. אני גם לא מכיר משהו אחר. והיום אני גם שמח שזה קורה בדור ההמשך גם. עכשיו הילדים שלי הם מנגנים עם אומנים ישראלים משורה ראשונה פה בארץ, והם יודעים, והם גם בראש, זה סגור, נעול, אם יש הופעה במשפחה, זה קודם כל. ואם אין, אז הם יכולים להופיע במקום אחר, להתארח, מקליטים בהקלטות של האומנים. אז... בבקשה, אביבה. אביבה, הדור השלישי, מה יש לו להגיד? אבא צודק. זה חינוך. לא, אבל תגידי מה יש לו. מה זה בשבילך המוזיקה של סבא? כי אפשר להבין שהמוזיקה של סבא עוברת לאבא. אפשר להבין. אבל שהיא ממשיכה, היא לא נעצרת באבא, היא ממשיכה אצלך. מה המשמעות של המוזיקה המיוחדת הזאת שעושה שמח? קודם כל היא עושה שמח לי, בגלל זה אני ממשיכה את זה. ואבא הראה לי כל מיני דברים, סבא, אני מודה להם מאוד. כל הכבוד. מישהו יכול לספר קצת על המוזיקה הבוכרית? מה מיוחד במוזיקה הבוכרית? יש הרבה מה לספר. קודם כל אני יכול להגיד לך שנגיד הנגנים בוכרים וזמרים בוכרים, נגיד אני נולדתי בטאג'יקיסטן. אני יכול לספר על מה שהיה שם. האומנים היהודים הבוכרים היו בולטים
במוזיקה בטאג'יקיסטן. על מוזיקה של טאג'יקיסטן גם, ושל הבוכרים. יש שם נגיד ששמחום, ואם אתה לוקח ששמחום, מוזיקה קלאסית של טאג'יקיסטן, אוזבקיסטן, אז האומנים הכי בולטים במוזיקה, יהודים. גם הנגנים וגם הזמרים, יהודים. היו יהודים. מעניין. מאוד מעניין. מדהימים. ואפילו בטאג'יקיסטן היום, יש יום מיוחד, נגיד 12 במאי, שעושים אותו לכבוד זמרת יהודיה בוכרית. וואה. כן? זה כבוד. כן. והם עבדו כבוד. ביחד כל השנים. בטאג'יקיסטן כבר הופעתם? מה? בטאג'יקיסטן המשפחה. המשפחה כבר נסעה להופיע בטאג'יקיסטן? דבר נכון, דבר מצוין. ב-30 מאי הם הזמינו לי פרביטלסטרו. הזמינו את אבא, הממשלה, הזמינו את אבא אחרי 22 שנה, כן. שלא היינו שם. כן. הם הזמינו להתארח שבוע, שלחו כרטיס, נתנו בית מלון, והזמינו את אבא לטאג'יקיסטן. לפגישה מיוחדת. עם? לא להופיע. עם מי? עם בן שלי, אמין. עם אח שלי הגדול. להיפגש עם מי? פגישה עם מי? פגישה עם שר תרבות, פגישה עם אנשים... כבוד גדול. כן. והם נתנו לאבא... לא, היה... מתי אנחנו באנו בטאג'יקיסטן, נתנו מלון טוב מאוד, בערב היה במלון הזה, במסעדה, אירוע. הם עשו מסיבת עיתונאים והזמינו כן. שרי תרבות, ממשלה, כל הכבוד. כן, והיה הופעת טוב מאוד. הביאו הופעה של כן. זמרים בולטים בטאג'יקיסטן. כן, ומיניסטר של תרבות, הוא אמר שאחרי 22 שנה בא לבקר אותנו עלו אלייף. אומן העם. כן, אנחנו רוצים, נותן בשבילו מדלי זהב עם דיפלומי. אומן גדול פטאג'יקיסטן. החזירו שם, החזירו את השם. כן. זאת אומרת, נתנו עוד פעם שם יותר גבוה ממה שהיה אפילו. וואה, איזה יופי. ופעמיים אבא הופיע בטלוויזיה שם. הופיע זה אומר שהוא דיבר או שהוא שר? דיבר ושר איזה שיר אחד. כן, כן, עם בן שלי. היה מאוד, הם קיבלו אותנו מאוד מצוין. זאת אומרת שעכשיו אפשר לנסוע להופיע שם, כל המשפחה. עכשיו אבא דיבר... מחכים. מחכים. כן. עכשיו אבא דיבר, בדיוק לפני כמה, לפני יומיים, היה אצלנו פה שתי אנשים, אחד הוא זמר ומנהל של היכל התרבות בטאג'יקיסטן. סליחה, אגדימו בו. פאפה ואז טלפון. כתו את זה? שומל, אמינו סניור. אני יכול לדבר בטלפון? אנחנו נעשה הפסקה. אוקיי.